שאלה שישית ואחרונה בהסתברות מהמבחן של 3 יחידות קיץ 2010 במתמטיקה. בוא נקרא אותה. על הפאות של קובייה רשומים 3 מספרים. המספר 1 רשום על 3 פאות, המספר 2 רשום על 2 פאות, והמספר 3 רשום על פאה 1. מטילים את הקובייה פעם אחת. מהי ההסתברות לקבל מספר 2? נמק. אז בואו רק ככה, שלא נתבלבל, נצייר לנו את זה, את הפאות כולם. אז סך הכל לקובייה יש 6 פאות, על 3 מהם יש מסומן 1, על 2 מהם מסומן 2, ככה מסמנים בדרך כלל, ועל פאה אחת ויחידה מסומן המספר 3. אוקיי. אז מה ההסתברות לקבל את המספר 2? אז בעצם יש לנו כאן שני מאורעות שמעניינים אותנו, קבלת 2 מתוך 6 מאורעות. אז זה 2 מתוך 6. אז בואו נכתוב את זה. ההסתברות לקבל 2 היא 2 מתוך 6, שזה שווה לשליש. מכיוון, אני צריך לנמק, ש2 מופיע על שתי פאות מתוך השש. זהו, שאלה פשוטה. טוב, ב' מה ההסתברות לקבל מספר הקטן מ3? מספר הקטן מ3 זה או 1 או 2 פה, וסך הכל או 1 או 2 מופיעים על 5 פאות, 5 מתוך 6, זה התשובה. נכתוב את זה. ההסתברות לקבל מספר קטן מ3 היא 5 שישיות, 5 יותר, מכיוון ש1 ו2 מופיעים על 5 מתוך 6 הפאות. בואו נכתוב כאן את ג' מה ההסתברות לקבל מספר שאינו 3? אינו 3, כלומר, סליחה, אינו 2. אז בואו נראה, זה השניים של השתיים. אז לא 2 זה או 1 או 3, סך הכל 4 מאורעות מתוך 6. אז זה 4 מתוך 6. ההסתברות לקבל מספר שאינו 2 היא 4 מתוך 6, כלומר 2 שלישים, מכיוון ש1 ו3 מופיעים על 4 פאות מתוך השש. האמת שיש דרך נוספת לראות את זה. סך הכל מדובר כאן במאורע המשלים של המאורע שכבר חישבנו באלף. כלומר, אנחנו כבר יודעים שההסתברות לקבל 2 היא שליש. חישבנו את זה פה. אז ההסתברות לקבל משהו שהוא לא 2 הוא 1, כן? נכתוב את זה פה. 1 פחות שליש, שזה 2 שליש. כן, זה בדיוק אותה תשובה שקיבלנו כאן, 2/3. זהו.